שלום לכם, שמי עדה אביעד. אני מטפלת זוגית ומשפחתית מוסמכת. הפעם אני רוצה לדבר איתכם על תקשורת ומעורבות בין בני זוג. יחסים זוגיים הם יחסים הנושקים כמעט בכל תחומי החיים. במיניות, בתקשורת, בקשר עם משפחות מוצא, בהורות, בפרנסה, חלוקת תפקידים ועוד ועוד ועוד. על כן, מטבעם הם יחסים קונפליקטואליים ומורכבים. אין זוג שאינו רב. למריבות יש ערך מוסף חיובי בכך שדרך המריבות אנחנו רוצים שיבינו אותנו יותר טוב. זוג שאינו רב כלל, יש כאלה שיגידו שהדבר מעיד על יחסים טובים ונפלאים, אולם לא אחת הדבר מעיד בעצם על ניכור ואפילו ניתוק ביחסים. על כן השאלה היא לא האם לריב, אלא כיצד לריב. יש שני סוגי מריבות. יש מריבה הורסת, שבמריבה זו אנחנו נוהגים לגדף, להשפיל, להעליב, להשתמש במשפחות המוצא שלנו, להביא אירועים מההיסטוריה הקודמת שלנו. מריבות כאלה, אנחנו בדרך כלל כבר לא מדברים או רבים על הנושא המדובר, אלא רבים על הדברים שאנחנו רואים בתוך המריבה. מריבות כאלה משאירות אותנו רוב הפעמים מרוחקים, מותשים, מתוסכלים וחסרי אונים. אולם לצד זה יש מריבות בונות. במריבות כאלה אנחנו נוהגים להקשיב אחד לשני, נוהגים בכבוד אחד כלפי שני, ומתייחסים לנושא המריבה בצורה ממוקדת ועניינית. מריבות כאלה מותירות אותנו רוב הפעמים עם תחושת סיפוק, התקרבות ותחושה של חברות בתוך הקשר. הרבה פעמים זוגות נופלים במלכודת שבה הם חושבים שבן הזוג צריך לחשוב, לרצות דברים כמוני, שיהיה לו רגשות או צרכים זהים אליי. אולם, הדבר אינו הגיוני, משום שמדובר בשני אנשים שונים, שבאים מרקע אחר, עם תפיסות חיים אחרות, עם ערכים אחרים, עם תחושות ורצונות אחרים. אם אנחנו נבין שבזוגיות אפשר להבין אחד את השני בלי דווקא להסכים, הרבה ממריבות היו נמנעות. תקשורת היא אבן יסוד בתוך יחסים. כשאנחנו מדברים על תקשורת, הכוונה היא לא רק התקשורת המילולית, אלא לגוון קול, למימיקה, לשפת הגוף, לעיתוי שאנחנו מדברים, ליכולת ההקשבה שלנו. התקשורת שלנו מושפעת מהרבה גורמים, כמו החשיפה שלנו לתקשורת שהייתה בתוך משפחות המוצא שלנו, להטרדות שלנו, למשקעים והכעסים הקיימים בתוכנו, ואפילו להפרעת הקשב שלנו. מהניסיון שלי, זוגות שהגיעו אליי ועבדו על התקשורת ביניהם, הצליחו ליצור תקשורת בונה. והם העידו לאחר מכן שהיחסים ביניהם הפכו להיות יחסים חברים, קרובים, ועם יכולת של הבנה מאוד גבוהה אחד כלפי השני. אני מודה לכם על ההקשבה ומזמינה אתכם ליצור איתי קשר.